לא תהיה בטוח מה זה הערה במאה אחוז, שזה אומר שאתה תגיע לשם, אתה לא יודע מה זה הערה. קודם כל בעיגון, אמרתי אי אפשר, אמרתי אתה כרגע. עכשיו, דבר שני, עילות או שקר אחר כלשהו. מה העילות מודדות? הן מודדות תופעות פיזיקליות. באמת? המצלמה, מה מצלמת? תופעה פיזיקלית. באמת, הכל נכון, אבל מה היא מצלמת? תופעה פיזיקלית, שמבטאת מצב רוח, נניח. כשהוא שמח, יש לו עילה כזאת, כשהוא עצוב, עילה כזאת, נניח. עכשיו, האם זה קשור להערה? מי אמר זה קשור להערה? אולי מי שיש לו עילה מסוימת הוא חשוך, אולי מי שעצוב כל יום הוא הכי בהערה, אולי מי ששמח הוא הכי חשוך. אתה לא באמת יודע, עכשיו בהיגיון אפשר לשכנע אותך שמישהו תמיד עצוב זה סימן שהוא בהערה. למה? כי הוא יודע שהעולם הזה שקר. אבל מי ששמח זה מה שהוא חושב שהעולם אמיתי, אז הוא אדם חשוך. ואת, אם רוצים, אפשר לשחק עם זה, שאתה יכול להגיד שהכי שמח זה טוב, הכי... כאילו, קודם כל זה מצלם תופעות פיזיקליות. דבר שני, התופעות האלה לא קשורות בהכרח למצב תודעתי. כי התופעות האלה של העילות וכל אלה הן קשורות גם לכיסא, גם לכיסא השילה, להרבה יותר משילה. בדרך אגב, גם לכיר אין מחשבות, אז מה זה משהו מואר? אתה לא אומר כלום. ואולי זה כן, אולי באמת זה הוכחה שהוא מואר. אבל תלוי איך אתה מסתכל על זה, תלוי פה תוצאה, אבל בסך הכל הסופים, אני אחזור לראשון, אתה לא בטוח מה זה הערה, ולכן גם אם יש הוכחות שבן אדם מסוים רוקדים סביבו מלאכים, זה עדיין לא משהו הגיע להערה. גם אם עכשיו אלוהים יגיד, אני אומר שהוא יגיע להערה, נגיד עדיין לא משהו יגיע להערה. כי אתה לא בטוח מה זה הערה. אולי הערה זה המצב שבו גם אלוהים אומר ש... רק אם יוצאת בת קול ואומרת, הוא לא יגיע להערה. אולי זה ההוכחה שהוא יגיע להערה. עד שאתה לא יודע מה זה הערה במאה אחוז, אתה לא יכול לדעת. זה הרעיון. אתה מבין מה אני אומר? מה אתה מבין? המכשירים המדעיים הם רק נותנים לך אינדיקציות לגבי תופעות פיזיקליות שמתרחשות בשדה האלקטרומגנטי או לא יודע מה שסביב הגוף הפיזיקלי שלך, לא מעבר לזה. אבל ברמה עקרונית הם כן יכולים. אבל אין לזה משמעות. מה זה אומר בכלל? נגיד שאני רואה שיש לך אילה X. עכשיו, כשהוא יגיע לזה, אז הוא יכול להתחיל בכלל. עכשיו, כך נגיד, לא, זה לא אומר כלום אבל. כך נגיד לדוגמה. לא, אתה יכול לדעת, בוודאות. נגיד שאומרים שבן אדם מניח תפילין, יש לו אילה. אבל גם בן אדם שמשתחבר אצליו, יש לו אילה. זה לא קשור. נכון, מי שטובל במקווה ויוצא במקווה, יש לו אילה של קדושה. נכון, אבל גם יהודי שמתנצר, בדיוק בשנייה אחרי שהוא מתנצר, שהוא יוצא במקווה, יש לו אילה סופר. אז מה זה אומר? זה לא אומר כלום. מה זה אומר? זה לא אומר כלום. אתה מבין? אתה יכול גם ללכת לשואלים, לצלם אותם, גם תראה זה, יש לו אילה. זה לא, אין לזה הרבה משמעות. עכשיו, אני אומר, נניח שכן הייתה לזה משמעות. נניח שהוא במו עיניך הייתה מצלמה שמראה שהולכים לידך מלאכים. ומראה שכל מי שבא לתקוף אותך נופל. המלאכים באים ויורים בו. נגיד, זה עדיין לא אומר שאתה מואר. תמיד את הכוונה? מואר זה משהו שקורה לך פה או בלב, אוקיי? זה לא קשור למה קורה בחיצוני שלך. בחיצוני יכול להיות שאתה מגיע למצב שסביבך יש מלאכים שהולכים וכל מי שמתקרב אליך מחסלים אותה, לא משנה מה, ואתה מחיה מתים ומרפא חולים ואתה אומר השם לזוז שמאלה וזה על השמאלה, וזה לא קשור להערה בכלל. הערה זה מצב תפיסתי שלך את עצמך, את המציאות, וזה לא קשור לנושא, לשינויים החיצוניים. אתה הבנת? מה הבנת? תסביר. בקצרה, מה הבנת? בקצרה. שהמצב שלך, שאיך שאתה תופס את המציאות, אי אפשר למדוד אותו בשום מכשיר. נכון. ואפילו אם אתה צועק, או בוכה, או שמח, או רוקד, זה גם לא מדד להערה. אפילו אם אתה בדיכאון, בחרדה, בכעס, בערב שאני גם בערב. בן אדם נגיד, רואה מולו זאב ובורח. בן אדם אחר רואה מולו זאב ולא בורח. אתה יכול להגיד, הוא לא מפחד, הוא כן מפחד. מי מהם מגיע להערה? מי יותר קרוב להערה? אתה לא יודע. אולי הוא שבורח יותר מואר, אולי הוא של... מי יודע? מואר זה מצב של שלמות. עכשיו, בעיקרון, בשום דבר אין שלמות. אם אתה בורח מהזאב, אתה בלי שלמות, אם אתה לא בורח מהן, אתה בלי שלמות. לא משנה איך צלם את זה, אתה לא בשלמות. לכן הצורה החיצונית היא לא מעידה על מה שיש בתוכך, כי ההערה היא משהו שהוא יותר עמוק מ-אני מפחד או לא מפחד, מ-אני אוהב או שונא. תבין את הכוונה? מה הערת? תסביר, תסביר. היה זה המצב הפנימי. שהוא יותר עמוק מ...
שיותר עמוק מהביטויים החיצוניים. אבל כשאני אומר ביטויים חיצוניים, גם שמחה ועצב זה גם ביטויים חיצוניים. גם פחד וביטחון, גם תסכול ואושר. מה? מהירותים זה רגשיים חיצוניים. אני אומר שגם רגשיים, גם האדם שהוא כל היום בדיכאון, או לא יודע, מה זה גם כאן, לא מואר. מה זה מואר? מואר זה איך הוא חווה את הדיכאון שלו. זה יותר עמוק מהדיכאון, או איך הוא חווה את השמחה שלו. האם הוא חווה הבדל בין שמחה לעצב, או לא חווה הבדל? זה לא אם הוא שמח או עצוב. האם הוא חווה הבדל בין שמחה לעצב? האם הוא יודע שהוא שמח ועצוב? אולי הוא לא יודע שהוא עצוב, אולי הוא מאוד עצוב, אבל הוא לא יודע שהוא עצוב. זה דברים, זה לא קשור, אני, את הבנתם את הנקודה הזאת? גם הרגשות שלך, הם לא בהכרח מעידים על, על הערה במרכאות. ולכן, אין מה למדוד את זה בשום דרך, אלא על ידי שאתה עצמך מגיע להערה, ואז מאוד פשוט איך אתה יודע, אם אתה רואה, אם אתה מסתכל על מישהו ואתה מזהה את עצמך, כן, לא, לא, זה הכל. אתה צריך להגיע להערה, נניח, ואז איך אתה יודע בסוף אם מגיע להערה או לא. אתה הולך ברחוב, אתה רואה מישהו. אם, ככל שהוא מזכיר לך יותר את עצמך, אז הוא יותר בהערה. אם יש דברים שאתה אומר, מה פתאום אני לא כמור, אז הוא לא בהערה, זה הכל. כן, עוד פעם, אם נגיד מישהו מדבר, ואני אומר, וואלה, אני הייתי אומר בדיוק כמוהו, הוא בהערה, אם אני אומר, מה, זה מדבר, הוא מגמגם, אני מתבייש להיות כמוהו, אז הוא לא בהערה, זה הכל, זה כל הסיפור. מהיבט מסוים, מהיבט מסוים, יכול להיות, אבל מהצד שלי ככה בודקים. מהיבט מסוים, הכל יכול להיות. אבל עכשיו, מהיבט מסוים, כשהגעת להערה, אין הבדל בינך לגן הקיר, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, אז מה שייך להגיד, הוא בהערה, הוא לא בהערה, מהיבט מסוים. מהיבט שני, יש הבדל בין כל דבר לכל דבר, ויש מואר ויש לא מואר, ואז איך אתה יודע אם זה מואר או לא, אתה פשוט כמה שתראה אתה מזהה את עצמך, אם אתה מזהה את עצמך בדפוסי חשיבה, בדברים בעיקר שמבטאים פנימיות. זאת אומרת, אם נגיד הוא עושה כמוך, זה לא מבטא הערה, כי עושה זה יותר חיצוני. אבל על סמך הפעולות, אתה מנתח מה השורשים שלהם, מה התהליכים שהובילו ל, ואז על פי זה אתה מניח, כי זה בסופו של גם סוג של אמונה, כי זה לא מוחלט ב-100%, לפי זה אתה מניח האם הוא הגיע להערה או לא. כאילו האם הצורת דיבור שלו מבטאת מי שהבין או מי שלא הבין. זה כמו שיש עכשיו בתוכנית של הקוסמים, נכון? איך קוראים לה? לא עושים משהו. להפיל את המאסטר. שיש קוסם שעושה איזה מניפולציה, עכשיו הוא צריך להגיד לו מה המניפולציה שהוא עשה, בלי לחשוף את זה לקהל, אבל הוא צריך לגרום לו להבין שהוא הבין את המניפולציה שלו. אז הוא אומר לו, תראה, אני לא אגיד לך מה עשית, כי אני צריך אותה, אומר לך, עבדתי על זה. לא, זה ברור. אבל בהלכה שהוא, הרעיון פשוט, אתה צריך להרשים אותו, להראות לו משהו שהוא לא יודע. עכשיו אתה עושה קסם, הוא צריך להגיד לך, אני יודע. עכשיו, מה זה אני יודע? תוכיח שאתה יודע. אז מה שהוא עושה, הוא מספר לך משהו, הוא אומר לך, אני יודע איך עשית, אני אגיד לך איך עשית, עשית את זה ככה וככה. עכשיו, מה הבעיה? שאם הוא יהיה בארבע עיניים עם הקוסם, הוא יכול להגיד לו, תקשיב, אני יודע שעשית את זה ככה וככה. אבל הוא נמצא בקהל. אז הוא לא יכול להגיד, אני יודע שהיא, מה, נגיד שאומר לו, אם היה פחות אנשים על הבמה, הקסם לא מתבצע. זוכרים את הקסם הזה? עם הכדורי סנוקר? מה זה אם היה פחות אנשים על הבמה? הוא התכוון להגיד, הוא שם מישהו שהתחבא מלמטה וסידר את הכדורים. זאת אומרת, אם היה פחות אנשים על הבמה. לא משנה, עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, לא פירוש. עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, שימו לב, כשהוא אומר, הוא צריך לשכנע אותו, שהוא מבין את הצורה שהוא עשה את הקסם, אבל הוא צריך לדבר איתו בקוד שהקוסם יגיד נכון, עלית עליי, ועדיין ששאר השומעים לא ידעו. בדיוק, זה כאילו סוג של צופן כזה. עכשיו, כאילו נגיד מישהו מדבר, עכשיו אני כאילו אומר, אוקיי, מאיפה הוא מדבר? אני יודע מאיפה הוא מדבר. עכשיו, יש כאלה מבינים בכלל, מה הוא אמר, למה הוא אמר, איך זה, איך הבנת את זה, אבל כאילו אתה שומע, אתה קולט שהוא מגמגם, שהוא לא הבין, שמשהו מתפקשש לו בסיפור, ולפי זה אתה מזהה את העניין. עכשיו, מסופר על על מי זה מסופר? סתם, בוא נשאר מי סיפר. מי שסיפר זה רבי נחמן, בסיפור, אחד הסיפורים, שלדעתי קוראים לו או ברגר ואני או משהו כזה, בכל מקרה מה שמסופר, לא, בן מלך, אחד הסיפורים, לא זוכר בדיוק הסיפור, יש הרבה סיפורים, כולה 13, אבל לא זוכר. בכל מקרה, יש לנו בסיפור על בת מלך, שהחתן שלה, היא רצתה להתחתן עם מישהו, היה ביניהם איזה סימן, שהוא צריך לתת לה סימן שזה הוא. הוא הלך לאיבוד. ואז היא עשתה כזה, והוא ירד מהמלכות, ואז היא עשתה כזה משהו, עשתה כאילו איזה אירוע, שכל מי ש... שכל העניים שיוכלו לבוא לפגוש אותה. שיוכלו סיפור מסוים.
אז הם היו באים, ואז עכשיו היא אמרה, מי שרוצה שאני אתחתן איתו צריך לשיר לי שיר. צריך לשיר לי שיר. והיא ציפתה שבתוך השיר שהוא שר לה, שהוא בעצם ייתן לה את הרמיזה שאני מכיר אותך, זה אני משם. עכשיו מה שקרה, שהבן מלך הזה היה מיואש, והוא לא ידע בכלל אם הוא יחזור, אם פה, אם שם, סיפורים שלו עם עצמו. ואז מה שהוא עשה, שתמורת מזון, הוא היה בא לאנשים, אומר לו, תקשיב, נכון שאתה רוצה להתחתן עם ההיא? אני אתן לך את ה... אני אספר לך את הסיפור. אני אלמד אותך איך לספר לה שאתה מכיר אותה, ואז היא תחשוב שאתה זה אני. ואז היא תתחתן איתך. ואז הוא בא למישהו, הוא אומר, תן לי 100,000 דולר, קח את הכסף, אוקיי, אני אתן לך את הסיפור, אני אספר לך מה קרה ביני לבינה, לך אליה, אני אבנה לך איזה סוג של משל מסוים שתשאיר לה אותו, ואז היא תחשוב שזה אתה. עכשיו, מה שקרה, שהבן מלך הזה אמר את זה לכמה אנשים. עכשיו, אז כולם באו, עכשיו, אז הראשון שבא, היא אמרה, מה, אולי זה זה. אבל פתאום באים עוד שלושה, אז היא אומרת, רגע, כנראה זה לא אף אחד מהם, אז היא אמרה, טוב, עכשיו אני מעלה את הרף. זאת אומרת, עוד פעם, השכל שבדבר, הם היו שרים לשירים, ודרך השירים היו צריכים לרמוז לה שעל הקשר, על הסיפור של מה שקרה להם פעם, בינה לבינה מספר סיפור. בכל מקרה, היו באים אנשים, ואז היא אמרה, כאילו, אוקיי, ראתה שמישהו פה מבלף אותה, היא אמרה, טוב, עכשיו אני מעלה את הרף. עכשיו, לא מספיק רק שהוא יספר את הסיפור באופן כללי, צריכה יותר דיטיילס. אז לאט לאט גם היו מעלים את הרף, כל פעם שהוא שולח מישהו, אומר לו, ולך אני אספר עוד משהו שלא סיפרתי לקודם, כי אם תספר לדי, תשתכנע שזה אתה. היה שם איזה סיפור שלם, ואז כל אחד שהיה בא אליה ושם את השיר, הייתה אומרת לו, אבל עליך לא עברו המימות. זאת אומרת, נכון שאתה שר את זה יפה, אבל היא נגיד אמרה, אני רוצה לראות שהוא גם משאיר את זה בסדר הנכון. לא רק שהוא יספר לי מה קרה, שהוא גם מספר את סדר האירועים בדיוק בצורה שהם קראו, שהוא לא... הפסור, פעם דיברנו על זה. כן, סוג של פסור. ואז מה שקרה, שבאו עוד אנשים, והתחילו גם לשיר לה את השיר, בדיוק עם מה שקרה, בדיוק לפי הסדר, אבל בגלל שזה יותר מכמה אנשים, ידע שמישהו מהם בלב, אמרה, תקשיבו, לא רוצה יותר שירים, אני רוצה למצוא את אותו בן אדם, ולמצוא את החתימה שלי, כי היא חתמה לו פעם על איזה מסמך שלך ליבוד, אמרה, אני רוצה, לא מעניין אותי יותר שירים, אין פסוורד, אני רוצה כתב יד שלי, את המקורי, לראות את בעיניים שלי, את הכתב יד שלי. כאילו, כבר לא מעניין שירים. אז היא הלכה, זה, ומצא אותו. כן, לא, כאילו, זה כבר לא משל ונמשל, אני צריכה שזה ברור ב-100%, בוודאות של 100%, שאני אראה את החתימה שחתמתי לו פעם, שאני אצא רק איתו, ושאני אמצא את זה. עכשיו, מה לעשות? שהוא איבד את החתימה. אז היא פגשה אותו, והיא הבינה שזה הוא, והוא לא הבין שזה היא, וסיפרו, ואז הוא אמר לה, והלך לי לאיבוד, והלך לי לאיבוד, איך קוראים לזה? החתימה, וזה, ואז הם חיפשו את זה, היה להם שם אין סוף עצים, כי מה שקרה שהוא החביא את זה בתוך עץ, בתוך איזה יער, אבל הייתה שערה שהיא שברה את כל העצים, ועכשיו יש לך שם מיליוני עצים, איפה תחפש בתוך איזה גזע נמצא הכתב יד שלה? ואז מה שהיו עושים, הייתה לא עושים סדר, וכל מה מחפשים, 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 מחפשים. אז מי שמצא את זה, זה בסוף היא. היא מצאה את זה והביאה לו, ואז אמרה לו, בוא עכשיו נלך ביחד לשם ותפגוש אותה. שזה בכלל היא. זה בסיפור שלם. ובכל מקרה, מה שמסופר, שבדימוי של רבי נחמן שהוא אמר, שהבת מלך הייתה אומרת אלה ששרו לה, אבל עליך לא עברו המימות. אז רבי נחמן בנמשל, כי רבי נחמן גם הסביר קצת את הנמשל של הסיפור. יש פה הרבה עניינים בפנים, יש שם סיפורים שלמים. המון סיפורים. בכל מקרה, רבי נחמן הסביר את הנמשל של ההיבט הספציפי הזה. זה אומר שהרבה מפורסמים עשו מה שעשו כדי לזכות להתגלות או מה שזה, והם שרים שירים, והם כאילו אומרים, כן, אני אוכיח לך שאני יודע, אבל הבת מלך אומרת לו, אבל עליך לא עברו מימות, כאילו הסיפור שלך, משהו בו לא תואם את המקורי, זה לא המקורי, זה לא הסיפור המקורי. מסופר עוד סיפור דומה לזה, שרבי נחמן היה הרבה פעמים מתווכח עם הרבנים, אומר, אתה צדיק, אתה לא צדיק, כל מיני כאלה. עכשיו, היה איזה רב מסוים שאמר שהוא רואה איזה מלאך מסוים. המלאך מטטרון, זה כאילו נחשב הסגן של אלוהים, והיהדות הוא נחשב הסגן של אלוהים, ואז היה רב אחד שאמר, אני הוכיח לך שאני ראיתי אותו. הוא כאילו בא לרבי נחמן כדי לקבל הכרה, שהוא אומר, אני רוצה שגם רבי נחמן ייתן אישור שאני ראיתי את המלאך. אז הוא בא לרבי נחמן וזה, ואמר לו, אני ראיתי את המלאך הזה. אז רבי נחמן אמר לו, אני מבין מה אתה מספר, אבל לא ככה היית צריך לראות אותו, היית צריך לראות אותו אחרת. הוא אומר, איך היית צריך לראות אותו? הוא אומר, איך היית צריך לראות אותו? אבל מה שראית זה לא המקורי, זה משהו אחר. זה מתחבר למשהו אחר ששאלת, שאני אדבר עליו אחר כך, אוקיי? עכשיו,
מה אני בא לומר בעצם בסיפור? שעד שאתה לא המקורי, אתה לא יודע להבדיל בין חיקוי לזיוף. יכול להיות שאתה עצמך מזויף, אתה, כל מי שנראה דומה לך, אתה חושב שהוא מקורי ושניכם מזויפים. זה כמו נגיד שיש לך שטר מקורי, ושטר במאה שטרות מזויפים. ואז אומרים לך, על המקורי שהוא מזויף. זאת אומרת, בוא נבדוק, נשווה לשאר השטרות, אבל גם שאר השטרות מזויפים. תבין? לכן צריך ללכת למקורי, לראות שם בפנים, לראות מה בדיוק, לשוות פיקסל פיקסל על המקורי. רק שאתה לא מוצא את המקורי, אתה לא יודע. הבנו את הנושא הזה? הבנו? שאלות? אה? מה אתה רוצה? על זה. על זה, על זה. כן? אמרת קודם שהערה זה איך שאתה חווה את החוויה, אה? עכשיו, אם אתה חווה חוויה בנקודת זמן מסוימת, זאת החוויה שאתה חווה, כלומר, ואני מרגיש כרצב, לא משנה איך אני קורא לזה. אבל מה, מה הבנת? איך אתה חווה את מה שאתה חווה? זה הדרך בה אתה חווה את ה... אבל מה אתה חווה את הדרך? איזה דרך? מה הבדל בין דרך לחווה? זה מה שאני שואל. יפה, זה לא ברור. נכון, זה לא ברור. מה שאמרתי לא הגיוני. כאילו זה נשמע... מה שזה, זה אותו דבר במילה לא ברורה. זה כאילו כמו להגיד דבר לא הגיוני. זה כמו השאלה כמה אתה עצוב מזה שאתה עצוב, או כמה אתה שמח שזה שמח, או איך אתה חווה את החוויה שלך, או איך אתה מרגיש את הרגש שלך, או מה אתה חושב על מה שאתה חושב. כן, זה כאילו אותו דבר. מה זה מה אני חושב על מה שאני חושב? זה אותו לבל, לא. אני חושב על תשובה. יש משהו אחר לגמרי, איך אתה הווה את מה שמתבטא דרכך. בסדר, אפשר לדחוף את זה, אבל מה זה הווה? אדם הווה זה צמצום, לא משנה. הרעיון הוא פשוט. שיש משהו שהוא פנימי יותר, שבשפה שלנו קוראים לו חושב. כדי להסביר לך, זה איך אתה חושב על מה שאתה חושב. נכון. איך אתה מרגיש על מה שאתה מרגיש. אבל באמת זה לא חושב, לא מרגיש, זה משהו אחר. אז זה משהו אחר. אחר. אם זה היה חושב, זה היה בשתי נקודות זמן שונות. כלומר, היית חושב שאני אגיד לך, אם אתה רוצה שאני אגיד לך את זה, אתה רוצה לדרך משהו שאולי תמדוד, זה מה אתה יודע על מה שאתה מרגיש. לדוגמה, אולי זה כן ייתן לך ההבדל בין החווה את החוויה. אבל גם מה אתה יודע? מה ידוע לך? שנייה. מה ידוע לך על מה שאתה מרגיש? מה ידוע לך על מה שאתה חושב? אם אתה רוצה שאני אדייק את זה יותר, מה ידוע לך ב-100% על מה שאתה מרגיש? מבין? מה אתה בטוח ב-100% לגבי מה שאתה מרגיש? לא אני, זה שאני קיים, זה לא 100%. יש דבר מסוים ספציפי שאותו או שאתה יודע או שאתה לא יודע, יודע זה 100%. אין פה ש... עכשיו, אתה גם לא יכול לא לדעת אותו, לכן יש פה בעיה גם איך אפשר לדעת אותו, כי אתה לא יכול לא לדעת אותו, כדי לדעת צריך את ההפך, אבל אותו צריך לדעת בלי הפך. בכל מקרה, זה כאילו משהו שהוא פנימי לפני החוויה, התחושה, הרצון, קיום, משהו שהוא לפני גם של קיום שלך. מה אתה יודע על הקיום שלך? זה משהו פנימי פנימי, כאילו זה מה אתה יודע על מה שהיה לפני שהיה. משהו כזה. ולא בדימויים של אחרי שהיה, אלא בדימוי לבזל, מה משהו לפני שהיה. מה אתה רוצה להגיד? נכון, גם. השאלה היא עד כמה את חובה באופן מודע את מה שקרה לפני שקרה. את רואה פה שולחן, כמה את מודעת למה קרה לפני שראית את השולחן. יש פה עכשיו נסתכל, אני אכנס בפנים, אני לא יודעת מה שזה... הבטוחה שלא תהיה בטוחה. לא, אני מניחה. בסדר, יפה. היום נגיד מה שעשינו, לקחנו איזה דבר, והתחל להיכנס פנימה, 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 יפה. עכשיו תצעדי עוד 10 קילומטר פנימה, שתגיעי לסוף, סיימתי, זהו. זאת אומרת, מגיע לראשון שאין פנימה לפניו. יש איזה כאילו משהו בסיסי, אתה נכנס פנימה וזהו, ואין יותר פנימה. ואין אפשרות, אין פנימה. אי אפשר לפנס יותר, לא אי אפשר, אין פנימה. אין אפשרות לחשוב שיש יותר פנימה.